אישה שעומדת כביכול בחזית הזאת של ארץ ישראל. המאבק על הארץ, שיהיה ברור, הוא מאבק שהתחילו אותו נשים, כי ראשוני גוש אמונים הובלו על ידי הנשים שלהם שהתחילו כאן בבית הזה, והוא ממשיך על ידי נשים, כי יש כאן שתי נשים מדהימות שאלמלא הנחישות שלהם הכנס הזה לא היה קורה, ומגיע להם מחיאות כפיים. זאת יהודית קצובר ונדיה מטר. ובגלל שמאוד חשוב לי לפרגן לנשים, יש כאן אישה מאוד מיוחדת שהגענו לכנס הזה ביחד היום, קוראים לה שולי מועלם, שולי קומי, והיא מתמודדת על תפקיד בבית היהודי, ואני מאחלת להצלחה מכל הלב, כי אנחנו צריכים עוד נשים חזקות שיעמדו בחזית לשמור על הארץ שלנו. אז אחרי כל הברכות בוא ניגש לעניין. תראו, איש ימין, כשהוא מגיע להתראיין בכל תוכנית בתקשורת, השאלה שהכי מפחידה אותו זאת שאלת השמאל האולטימטיבית, אחרי שהוא הוכיח באותות ובמופתים שמדינה פלסטינית זה אסון, ואחרי שהוא הוכיח באותות ובמופתים שזה רק יגביר את הטרור, בא איש השמאל ונשען על המעוז האחרון שלו, והוא מפנה את האצבע המאשימה אל איש הימין ושואל אותו, אז מה הפתרון שלכם? מה התוכנית שלכם? חברים, כל מי שנמצא כאן יודע שיש פתרון וקוראים לו החלת ריבונות. מדינה אחת לעם היהודי עם מיעוט ערבי. זה הפתרון שהכנס הזה קורא אליו. ושאף איש ימין לא יגיד שאין פתרון. ואני אגיד לכם יותר מזה. אל תיפלו בפח של כמה אנשים בימין שמנסים להגיד שטחי C. שטחי C זה קבלת מסורת אוסלו. אוסלו אמרו A שלהם, A, B באמצע בתווך ו-C שלנו היהודים. זה לא נכון. אנחנו צריכים לדרוש ריבונות על כל חלקי יהודה ושומרון. לא על שום דבר פחות מזה. מאוד חשוב לי שנזכור שאחרי הרבה מאוד שנים שאנחנו נאבקנו באמת את המלחמה הקשה הזאת, המלחמה הקשה הזאת בתפיסת המדינה הפלסטינית שהובילו חלקים סעוריים וקיצוניים בשמאל הקיצוני, וזה לצערנו הפך להיות כביכול עמדת המיינסטרים. אבל יש לי הרגשה שכל מי שנמצא כאן יודע שבעצם את המאבק מהסור מרע כבר ניצחנו. כי הציבור הישראלי יודע שמדינה פלסטינית ונסיגה משטחים ועקירת מתיישבים, שאנחנו עכשיו נציין את ימי הזיכרון לעקירת גוש קטיף לצערנו הרב, כולם יודעים שלטעות הזאת אסור לחזור. איפה הבעיה? בעשה טוב. אנחנו נופלים עכשיו למלכודת חדשה. השמאל הקיצוני, יש לי חדשות טובות בשבילכם, השמאל הפוליטי מת. קבורתו הייתה כשמרץ קיבלו 3 מנדטים, ושטליה ששון שניסתה להיות חברה במרץ לא הצליחה להיכנס כי הייתה מקום שביעי, ו7 מנדטים כבר לא היו להם לשמאל. אבל איפה בכל זאת אנחנו עלולים ליפול למלכודת? המלכודת של הסטטוס קוו. אני קוראת לה מלכודת ההישרדות. התפיסה ההישרדותית שלא רואה בחזון 20 שנה קדימה, היא חושבת רק על הקדנציה הנוכחית. ואז אומרים אנשי ימין מסוימים שחושבים שהם כביכול משקפים את רצון העם, מדינה פלסטינית זה רע מאוד, אבל אנחנו מפחדים לספח. לכן הימין חוזר פעם אחר פעם על אותה טעות ואומר 40 שנה הוא מפחד מהצל של עצמו להגשים את מה שכתוב במצע שלו. אין לנו אפשרות לא לבחור. אין לנו אפשרות היום לא להכריע בסוגיית איראן, אין לנו אפשרות לא להכריע בסוגיית חוק טל, ואין לנו אפשרות שלא להכריע בסוגיה הזאת. כל הסוגיות האלה ניצבות לפתח ההנהגה הנוכחית. וההנהגה הנוכחית חייבת לקבל החלטה אקטיבית שהיא החלטה של חזון, לא רק החלטה של הישרדות. והחלטה של חזון היא החלטה שאומרת, אנחנו לא יכולים לעמוד מול העולם בגמגום פוליטי שאומר, זה אומנם שלנו, אבל אנחנו מפחדים להכיל ריבונות. אם זה שלך, אתה רושם את הנכס בטאבו. מי שלא רושם את הנכס בטאבו הפורמלי הזה שנקרא הצהרה דקלרטיבית על ריבונות, לא מאמין שזה שלו. ואנחנו מאמינים שזה שלנו. ולכן, לכל חברי תנועת ז'בוטינסקי שאני הצטרפתי לליכוד וכולם שרו את 2 גדות לירדן, אל תהפכו את השיר 2 גדות לירדן לאל נא תעקור נטוע.
זה שיר מאוד יפה של נעמי שמר על נטע קור נטוע, אבל אסור להסתפק בעל נטע קור נטוע, אסור להסתפק בשמירה על הקיים. צריך כל הזמן להסתכל קדימה ולשאול את עצמנו מה אנחנו רוצים שיהיה בעוד דור מהיום. האם אנחנו רוצים לראות את אויבינו ממשיכים במהפכה האסלאמית בחזית המזרחית שלנו, או שאנחנו רוצים לראות את מדינת ישראל מתרחבת כמדינה דמוקרטית שמכבדת את כל תושביה ואת כל מיעוטיה, והלוואי על המיעוט הערבי בישראל שלאותם אנשים בסוריה היה קצת מהזכויות האלה, כמו למשל הזכות לחיים שכבר לא קיימת מזמן ברוב מדינות ערב. אז זה אני אומרת כחומר למחשבה לנו, אנחנו חייבים להציב חזון. השבוע קרה דבר מאוד חשוב. החזון שלנו, שבדרך כלל נתקל במאבק חזיתי קשה בזירה המשפטית, קיבל אישור יפה דרך דוח חשוב של אדמונד לוי, שופט בית המשפט העליון, והדוח הזה, יש כאלה שחושבים שהחידוש שלו, שהוא אומר שאנחנו לא כובשים ביהודה ושומרון. ידענו קודם שאנחנו לא כובשים ביהודה ושומרון, זה לא גילה לנו שום סוד. הדוח הזה קורא לנו להתייחס ליהודה ושומרון כילד לגיטימי של ההתיישבות בישראל. לא עוד ילד חורג, לא עוד מזרח פרוע שבו חלק רושמים, חלק לא רושמים, חלק בונים, חלק לא בונים. הדוח הזה מייצר מהפכה תפיסתית באיך שאנחנו מתייחסים ליהודה ושומרון. ואני קוראת לזה, הדוח הזה מפסיק את הכיבוש. הכיבוש של שר הביטחון כמישהו הריבון על יהודה ושומרון. זה דבר שהוא לא יעלה על הדעת, הרי אנחנו רוצים שהאזרחים האלה לא יהיו אזרחים סוג ב'. לא יהיו אזרחים שכדי לבנות עוד בית צריכים אישור של שר ביטחון כזה או אחר. ובהקשר הזה, כל שרי הביטחון בשבילי הם אותו הדבר. גם אם מחר בבוקר יהיה שר הביטחון הכי ימני. כי זה לא הגיוני שאזרחים יקבלו אישורי בנייה ממשרד הביטחון. אזרחים צריכים לקבל אישורי בנייה ממי שנותן את אישורי הבנייה ממרשם המקרקעין, ככה בודקים אם זה יש רישום או אין רישום בטאבו. זאת המהפכה של דוח אדמונד לוי, והשבוע הגשתי יחד עם עוד חברי כנסת מהקואליציה, 10 במניין, הצעת חוק שמעגנת את הדוח הזה בחוק הישראלי, ואני מאוד מקווה שהחוק הזה יאומץ על ידי כנסת ישראל עוד במושב הקיץ הקרוב. תראו חברים, אנחנו ניצבים באמת בתקופה מאוד סוערת, ויש כאלה שאומרים לי, למה אתם מתעסקים כל הזמן בהחלת ריבונות? למה אתם לא מסתפקים בעצם בזה שניצחתם את המאבק המרכזי? יש היום 300,000 יהודים ביהודה ושומרון, זאת עובדה מוגמרת. כפי שאמר יום אחד גדעון לוי בטור שלו בעיתון הארץ, חברים, אתם מנהלים קרב מאסף, הימין כבר ניצח. ואם את זה הבין גדעון לוי, כדאי שגם אנחנו נבין. השורה החשובה ביותר, כי הרי אני פוליטיקאית, אני לא באתי לכאן רק להציב חזון. תראו, תפיסת שתי המדינות לשני עמים הובלה על ידי 3 גורמים בשמאל. גורם פוליטי, גורם רוחני וגורם בתקשורת. הגורם הפוליטי קראו ללובה אליאב, איש מפלגת העבודה. הוא אמר מהרגע הראשון אחרי מלחמת 6 הימים שזה אסון ושצריך לסגת מהשטחים. אז הוא היה במיעוט מזהיר. אורי אבנרי, איש מצפן, ושלום עכשיו, אמר, זה אסון גדול להיות בשטחים. ישעיהו ליבוביץ' היה המנהיג הרוחני. אנחנו צריכים את 3 הנדבכים היום. אני מוכנה להיות, לצורך העניין, הנציגה של הימין הפוליטי שמוכן ללכת צעד קדימה ולדבר על חזון. אני לא לבד. מחצית מסיעת הליכוד הכריזה בקדנציה הזאת שחייבים להכיל את החוק הישראלי על יהודה ושומרון. מחצית מסיעת הליכוד. אנחנו צריכים חיזוק בשני אגפים. באגף הרוחני, כל הרבנים שלנו צריכים לקרוא להחלת ריבונות, לא להסתפק רק בלהגיד חשוב לשמור וליישב את הארץ. כל האנשים שאוחזים בעת, יש הרבה מאוד אנשים שאוחזים בעת, חלקם אנשי תקשורת, חלקם אנשים שכותבים, אנשי רוח, כאלה ואחרים, הם צריכים לדבר בשפה שמייצרת דלגיטימציה לכל מי שרואה בהתיישבות היהודית כאן מעשה לא מוסרי, מעשה של כיבוש. כי לא ארץ זרה כבשנו, חזרנו לארץ אבותינו, ואין מקום נכון יותר להתחיל בו את המהלך הזה מאשר חברון. כאן החלה מלוכת דוד, כאן החלה ההתיישבות היהודית ביהודה ושומרון, אבל יש עוד נקודה שחשוב שנזכור. כאן החלה תפילת כלב שינצל מעצת מרגלים. כל דור יש לו עצת מרגלים שלו, וכל דור צריך שיהיה לו כלב ויהושע.
ולפעמים זה חלוץ לפני המחנה, ולפעמים אין סחף מיידי, אבל לי יש תוכנית. החזון שלי מתוך המערכת הפוליטית, אני קוראת לזה תוכנית היובל. השנה מלאו 45 שנים לשחרור חבלי הארץ שלנו. בשנת היובל אני מאחלת לנו שתהיה ריבונות מלאה בכל חלקי יהודה ושומרון. תודה רבה.